נקודה, רשות הרבנים היקרים, רשות הרב מחבר הליכות מוסר, כן, אז זה נקודה אחת מאוד חשובה, זה הדבר הזה. דווקא השבת הזו של ואת חנן, עקב ורואה, אלו הן שלוש פרשיות, החלות תמיד בבין הזמנים. רצוי שתתקשר לאבא מצחקו, שיתחברו ל-052, שלא יבדו לתורה. 052, 65, 75, 65, 9. זה שנמצא למטה, הוא ייתן לך את הקישור. זה שקיבל אותנו. בטח, בשביל זה באתי. כן, אז באמת את קבלת קהל בעזרת שמיד אחרי השיעור, מה שצריך. שימו לב לפה. נשים יקרות, זה בשבילכם המשפט הבא. יש לנו שלוש פרשיות שתמיד חלות בבין הזמנים. ואלו הן, ואת חנן, עקב ורואה. ולא סתם זה ככה. למה? מפני שפרשת בכל אחת מהן, יש דבר שקשור לבין הזמנים. ואת חנן, זה תפילה. איך אמר פעם מישהו? איפה הירידה של הרבה בחור, הרבה אנשים? בתפילות שחרית. זה הכל. הפרצוף האמיתי מתגלה שם. התפלל ב-11 שחרית. פעם התפללתי באיצקוביץ', לא, בוויז'ניץ, שחזרתי מצפת. שחרית ומנחה מחוברות. תגלית! איזה זכות זאת. שחרית ומנחה. עוד עדיין לשלב תפילין, זה בחולץ תפילין אשרי שווה ביתך. אחים יקרים, הגאון הרב משה לוי אמר פתגם כל כך יפה, יראת שמיים ניכרת בשחרית. וכנראה אחר כך ראיתי את זה גם אצל מרן החזון איש, בדיוק אותו משפט, האמינו לי, כל החיים משתנים אם נקבל עלינו את שחרית. הכל, הפרנסה, העשירות, הזיווגים, השמחת חיים. אפילו אמרתי פעם ברדיו, דבר יפה, לא יודע אם פעם יצא לכם לשמוע אותנו בכל חי, אבל לא משנה, שמעו את זה עכשיו גם בשידור חי. משפט מדהים, שמברך אותך נשמע. שימו לב, איזה משפט? כתוב בפסוק, ויומר לא אשחית בעבור העשרה. מה אמר הזוהר הקדוש על המשפט הזה? ויומר לו השחית בעבור העשרה. איזה עשרה? עשרה ראשונים, הרב הליכות עולם, הרב רז, נכון? ויומר לו השחית בעבור העשרה, זה עשרה ראשונים. תראו איזה משפט יפה. אז אמרתי לאיזה אישה אחת, אישה או איש, אני זוכר, כי שקרים לא תשמעו פה. ממש, הכל מדויק להפליא, בעזרת השם. אז באמת, אמרתי לאיזה אישה אחת, אמרתי, נדמה לי, יש לה בן שאין לו זיווג, או מישהו חולה. אמרתי לה, יש כלל יפה בזוהר, בזוהר הקדוש, גילה דבר יפה. אמר, אדם שיש לו צרות, יעשה השתדלות להגיע להיות מעשרה ראשונים. יום, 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 הבעל והאישה, תעשו השתדלות. רעייתי היקרה, השם ישמרה ויחייה, תן לה שם כל הטוב שבעולם אמן, כי הכל בזכותה. אם יש נשים, לא אדיר, מה זה, בין הזמן, מה אתה עושה פה בירושלים? בוא נצא. מי ויתרה על זה? מה להיות, לחכות בכל חי עד 3 לפעמים בוקר? מה לפעמים יש גם זמנים של וכולי? השמעת כל שבוע שמעתך בכל חי. עכשיו אתה עוקב אחרי, זה מסוכן. כל טובה. כן, ברור. אז מה הרעיון פה? היא אמרה לי, אדיר, תפרסם, היא לא אמרה לתפרסם, אני אומר את זה בשמה. אמרה לי, אם אדם עושה דבר שהוא לא חייב לעשות, הקדוש ברוך הוא יעשה דבר שהוא לא חייב לעשות. אתם יודעים, זה משפט חזק זה? מידה כנגד מידה. מידה כנגד מידה, אחים יקרים, דבר אמיתי מאוד. אתם לא חייבים לשבת, אני לא חייב לשמוע אנשים מהר. בכל זאת פה דרשה, אופ, בורחים בחזרה. אז כמו שאנחנו עושים דבר, שאנחנו כביכול לא חייבים לעשות, ככה הקדוש ברוך הוא יעשה לנו דבר שהוא לא חייב לעשות. וזה כלל יפה בחיים, בחיים מקרים. אבל חזרנו לכאן, מה הכוח של פרשת ואת חנן? שימו לב, ואת חנן זו תפילה.
בבין הזמנים לפעמים, מתפללים בביחור, יש כאלה מזוכים מתפלל בכותל המערבי שבבית, בבית, ברוך השם, מתפללים בבית, בכותל המערבי, כן? קורי עקבי שיוצאים לו מתוך ה... וזה שחרית, החיים בקרים זה שחרית, זאת האינדיקציה לתלמידי חכמים. תלמיד חכם, רק שחרית, שלא ישקרו אתכם, הוא לא מדס, מה שווה הוא לא מדס, והעיקר חסר, חסר מן הספר, איך אמר שלמה המלך, שלמה המלך והבן שלו, דוד, ואבא שלו, סליחה, דוד המלך, מה אמר ראשית חוכמה יראת השם? ומה אמר הבן שלו? ראשית דעת יראת השם. שניהם, זה אבא ובן. בדיוק אותם משפטים. לפני שראשית חוכמה יראת השם זה דוד. והבן שלו, כן, והבן שלו שלמה המלך, מה אמר? יראת השם, ראשית דעת. ברור? לא, זה שני פסוקים משלה, בדיוק, יפה. הבנתם? זה שני פסוקים, יפה. אז חזרנו לפה, אחים יקרים, והאמינו לי, האמינו לי לפני הכל, בואו נחזור בתשובה. באמת אני אומר לכם. אני יודע שאני מצולם, אמרתי בינינו אני אומר לכם, קודם כל המגזר החרדי יחזור בתשובה שלמה, בתשובה שלמה, האמינו לי, דברים יזוזו. שאנחנו לא חזרנו בתשובה מספיק. חלש מאוד. היום הייתי בבנק מזרחי, פעם בשנה, שנתיים אני הולך, ממש מאירוע לאירוע. אז איך, יושבים שם אנשים, ככה יורדים לאט לאט, יורדים לאט לאט, חבל. לא פשוט, אחים יקרים, לענייננו. כן, אז הרעיון המרכזי, אחים יקרים, זה כך, והתחנן, זה תפילה. מה כתוב בפרשת ויתחנן? ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. למה דווקא? א', כתוב ונשמרתם. איך היה צריך להיות כתוב? ושמרתם. זו מילה מוזרה. ונשמרתם. זו שמירה דאבל. ונשמרתם. שניים. ולמה לנפשותיכם ולא לגופכם? מפני שבבין הזמנים יש הרבה קורבנות של בני תורה. הרבה מאוד נופלים ולא חוזרים לישיבותיהם. למה? מפני שהנפש נטמעה. וכמו שאמרנו פעם, כדי למות, מספיק רק הפתחת של הרעל. הבנתם? כדי למות. ונטמתם. זה משהו אחר. ונטמתם בם, זה משהו אחר. זה גמרא במסכת דקה, אני אגיד לכם. יומה, יוטט. הגמרא דורשת על המשפט הזה. ונטמתם, ונטמתם בם, נכתב בלי א', אל תקרא ונטמתם אלה, ונטמתם בם. אתם מבינים, אחים יקרים? חזרתי לפה. אז באמת, חז"ל הקדושים אמרו, את הדבר הזה. הנפש היא נפגעת מהר מאוד. נפגעת מהר מאוד, אחים יקרים. ולכן, לפעמים ילד הולך לישון בלילה, כמו ביאליק, שם רשעים מרכב. שם רשעים מרכב. אז עד כדי כך? בוא תשמע מה זה עד כדי כך. בוא תשמע, למה עד כדי כך? הוא מת בכ"א בתמוז, תו ראש צדי ה', אבל שהלך לתו מהמוח בשבילו. אבל אמר עליו פעם, אתם יודעים, הוא תלמיד תלמידו של הגר"א. אתה לא אומר, אתה אומר עד כדי כך? תלמיד תלמידו של הגר"א הוא תלמיד של רבי חיים מוולוז'ין. ולהתקבל לישיבת וולוז'ין, מה צריך לעשות, אתם יודעים? להיבחן על 300 דפי גמרא בעל פה. לא צריך מילה מילה. אמור נא לי, חיים נחמן ביאליק, ראשי תיבות ויקרא לנובח בשמו, נובח ראשי תיבות חיים נחמן ביאליק, כן, נובח, כי האדם שנכשל במה שנכשל, חוזר בגלגול של כלב. סליחה, אני הייתי בצד שני של המתרס, כן, ואני לא יודע מה כל כך נובח במה שעשה ביאליק. אז אני אסביר לך, מיד. מיד תחובר. יצא לי פרסום בדקה, ונשוב. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה ודברו. אמן. אני אומר לך רק דבר אחד, ואתה טיפול מהכיסא כרגע. אתה טיפול מהכיסא כרגע. מאוד רצוי. ביאליק הניח תפילין לכלב. מה אתה אומר על זה? אני לא ממציא.
מה שלא קראתי לי, לא... ברור שיש לי מקורות. הניח תפילין לכלב! רשע, רשעות! ראינו את זה לפני הבחירות בפרסומים של ש"ס. יראו את הדבר הזה על פה בדורנו. דורנו אני מבין. מבין, יש לנו, ברוך השם, נציגות... ולכלוך וכפירה בבורא עולם. אפילו אחד העם שהוא גם חברותה שלו, עד שאפילו היו קוראים לו כמעט, בדיוק, רוצים לזלזל, באיש אמרו לו כמעט שכב. אז כבודו שואל, במה חטא ביאליק? הנה, התפילין לכלב, זה נשמע לך הגיוני? הרב יגן, לא ידעת, לכן באתי מתל אביב. הרב יגן, זכר צדיק וקדוש לברכה, איזה אישיות הרב יגן, עליו השלום, איזה מסירות. הרב סיפר, וזה אני שמעתי מהרב יגן אישית, שנבדל כולנו, חיים טובים וארוכים, אמן. הרב יגן אמר שבצבא הגנה לישראל, העומדים על משמר ארצנו, עשו לביאליק סיאנס. עשו לו סיאנס, כנראה שניים, היה להם עודף זמן. אז עשו לו סיאנס לביאליק. מה גילה ביאליק בסיאנס? שהוא קיבל 26 שנות כף הקלע. ואז אמרו לו, מדוע? שאלו אותו החיילים של צבא הגנה לישראל העומדים על משמר ארצנו, מדוע קיבלת 26 שנים? ענה להם, כי הוא בגד באשתו 26 פעמים. מה אתה אומר על זה? אז זה אחרי אותו. לפני אותו לא ידעו את כל הדברים האלה. בטח שידעו. ברור שידעו. אפילו הרב, אפילו אחד העם, הצדיק, אמר את המשפט, הוא אמר לו, תעשה טובה, אם אתה מעשן, אל תעשן בפרסיה בשבת. כן? אגב, מאיפה הנתונים האלה? ממרן ראש הישיבה שלנו. מקובל עליך מרן ראש הישיבה? כן, אבל אני למדתי שישון מותר בשבת, אם זה בפרסיה. כן? ואיפה הפסק הלכה הזה? לא. ראית, זה הלכה יפה. כן, לא, זה בדיוק. הלאה. בואו, הוא צודק. כלומר, אם אדם גם חם לו, אז גם שידליק מזגן נשמה, ואם אדם לא הספיק ללכת... נדבר על זה לבד, אמרת, אתה ביקשת להיכנס לקבלת קהל, נדבר על זה אחר כך, נשמה, שלא נאבד זמן, באנו מרחוק, חייבים להוציא קצת פקאמים. הייתי בחתונה, נשמה, די, לא, הייתי בחתונה גם פה, שימו לב. קו זכות בדיוק, שימו לב. אז השתיים, אחים יקרים, זה עניין של נפש. הנפש נטמת מהר. נטמת מהר הנפש. איך היא נטמת? על ידי שירים אסורים. שתיים, מראות אסורות. גם לקחת את המכשיר הטמא הזה ולהסתכל בו ב-MP5 או ב-MP4 או ב-MP3, לשים אוזניות ולשמוע. אחים יקרים, זה מטמא, זה מטמא. לא, אל תבושו לעלות למונית ולהגיד לנהג, קבה. קבה ואל תחבא, יש משנה בשבת. קבה! ברור, אין מה להתבייש. ולא, אבל אתה רוצה לשמוע חדשות, כל כך מעניין אותך. תשמע בקו הסקופים, אל תשמע בלכלוך, בדיוק. שלב הבא! וזה ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, זה נאמר דווקא עכשיו, כשהבני תורה, בני עלייה, בני ציון העיקרים מסולאים בפז, נמצאים מכאן, נמצאים בבין הזמנים, שאפשר ליפול רוחנית. דבר שני, פרשת עקב, זו השבת השנייה של בין הזמנים. מה ראשי כתב על פרשת עקב? על מצוות שאדם דש בעקבן. אתם יודעים איזה מצוות דש בעקבן? איזה מצווה שבאמת אין לדורשים? אין לדורשים? מצווה. עקבן. בית מצווה. יפה, אבל יפה. אבל זה לא בדיוק בית מצווה, כי יש הרבה ישיבות בין הזמנים. לא חלילה נחליל ונפל. לא של המתמידים. המתמידים, יש כאלה שחושבים בין הזמנים זה זמן של נופש. הם מוצאים לפרוש, ושיהיה להם כוח להתחיל מחדש בראש חודש אלול.
הם לא מבינים שהם מפסידים, יצא שכרם בהפסדם. שלב הבא. ובכן אחים יקרים, התורה אמרה גם כן, יש מצווה, דווקא בבין הזמנים, איפה לטייל? בארץ ישראל. ארץ אשר עיני אדוני אלוהיך בא, בראשית השנה ועד אחרית שנה. ארץ אשר אבני הברזל ומהרריה תחשוף נחושת. ארץ חיטה ושעורה ורפן ותאנה ורימון. ארץ זית שמן ודבש. מצווה גדולה להסתובב איפה בארץ. אחינו שאינם שומרי תורה המצוות, כל יום ויום עשרות אלפים יוצאים לחול. למה לחול? יש פסוק בסוף פרשת קדושים, הרב רז. התורה מגלה את זה לבד. קטע אחרון. פשוט. חכם הרזים, תקרא לו. אמת, אמת, אמת. אמת, חכם גדול, אין אפס. אין אפס. אני מאוד מכבד. גם את המשפט שהרב אמר בפעם הקודמת, על רבי מאיר, הכנס את זה באורות הביע ג'. את הסיבה שבניו של רבי מאיר נפטרו. אז מיד צדתי את זה והכנס את זה באנציקלופדיה, כערך ג' בזכות הרב. שלב הבא, חברים יקרים, פרשת ראה. היו רבנים אחים יקרים שהיו מגיעים לפרשת ראה, שזה תמיד פרשת שבת מברכין, כן? אז היו אנשים מתעלפים בסימן טוב, יהיה לנו ראש חודש אלול, היו רבנים מתעלפים מפחד. למה? כי באמת יש על מה, בפרט השנה הזו, אחים יקרים, יש על מה להתעלף. אם הקדוש ברוך הוא החליט כמעט כל חודש מאייר, סיוון, תמוז, כל חודש לתת מכה לחרדים, אז יש משהו מסריח בסיפור. באייר 45, ערב שבועות 3, מיד אחרי שבועות שומרי החומות, גם שם הלכו. בתמוז מיאמי. וזה כמות, החיים יקרים, זה כמויות, זה כבר עבר את ה-50-60 איש. אנשים מהם גם תלמידי חכמים. איך אמר מישהו, מה הקדוש? אנשים לא שומרי תורה מצוות. ושהוקמה הממשלה, גם היא נגד התורה הקדושה. אתם לא חושבים שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו, שדווקא מאיתנו פה, אנחנו בדיוק פה 8-9 אנשים סך הכל, שנחזור בתשובה, שהנשים שנמצאות פה גם כן תפסקנה לאבד זמן. חייך, אז השלב הבא, אחים יקרים וחשובים, כל זו הייתה הקדמה, אחים יקרים, בשביל המשפט הבא, של להזכירכם בין הזמנים זה נפילה, בין הזמנים זו עלייה גדולה בתור אווירת שמיים. אמר אחד הרבנים, לא סתם חזון איש, מרן החזון איש, סליחה, מרן החזון איש אמר, בבין הזמנים, חובה ללמוד לפחות 4 שעות, כי בלי תורה כבוד הרב רז נופלים רוחנית. מה שלא יהיה, מה שלא יהיה. יתפלל תפילת שחרית 2 שעות, בלי ללמוד נופלים. והאמינו לי, אחים יקרים, כולנו צעירים, זה דבר, הסברתי במקום אחר, מה זה שעת איכות במשפחה? מה זה שעת איכות? שעת איכות זה לקחת את הילדים שיצאו כבר לחופשה וללמוד איתם בבית. דאורייתא! דאורייתא! ולימדתם אותם את בניכם זה דאורייתא! ושיננתם לבניך זה דאורייתא! ציצית שיש עליי כרגע זה מדרבנן, וכשמידת הדין מתוחה גם דנים, אומרת הגמרא במסכת מנחות. פגש רב זעירא את אליהו הנביא, ושאל אותו מה קורה בשמיים בימי מידת הדין. אמר לו אליהו הנביא שדנים בשמיים יש בלי ציצית, גם בלילה. או יפה, בודקים בציציות. בודקים את האדם עכשיו שמידת הדין כל כך מתוחה. רק השבוע הזה אחרי 9 באב נפטרו כמעט 6 אנשים שאני מכיר אותם. 6! סרטן, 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 סרטן. כמה אפשר? קורונה עוד מעט מגיע ל-7,000 איש. 7,000 איש, אחים יקרים, תתעוררו. תתעוררו. סליחה, עכשיו דיברתי ככה, הפוך. נתעורר! 7,000 איש, לחלי ולמרגיש,
וכך עובר יום ועוברת שעה, ומתעסקים בשטויות, מתעסקים בשנאת חינם. צריכים סדר יום, אחים יקרים. מרן חידה אמר, ומי שאינו מאבד הזמן, יש עת לכל. אתם יודעים איזה משפט צורם זה, זה לכולם, המשפט הזה? ומי שאינו מאבד הזמן, יש עת לכל. מי שיאמר את, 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 את המשפט, אין לי זמן לקרוא תהילים יומי, ידידי, אם אתה בן תורה, שקדן בתורה, אתה לא חייב. אבל אני יכול לתת לך עקיצה מאוד כואבת. אני לא מכיר הרבה רבנים, למעט מרן ראש הישיבה ברמה האישית, אבל לא ראיתי גם הרבה... אתה אומר, כל אחד, אני לא כל כך התרכזתי, אבל כשאנחנו נדבר, בצד שם... איר קיש, מזמור, צדיק חט. חנוכה, כפתת. אתה מדבר לבד, נשמע שלא לאבד זמן לקהל שהגיע, וגם יש קבלת קהל, ואני עוד רוצה, צריך להספיק עוד משהו הערב, וגם צריך ללמוד עם בניי. אמרתי להם, אני חוזר מעיר המקדש, יש לנו חברו אותה. אתמול איזה שעה למדנו בית יוסף, סימן קוף עין, קוף עין, לא קוף עין, תו, קוף, סמך ב' בשתיים וחצי לפנות בוקר. ולמה? כי אמרתי להם, אני גובר את השיעור בנס ציונה, לומדים, חייבים שעת איכות. אתם מבינים מה זה? ולחבק אותם, לנשק אותם. איך? אז אני שמח להגיד לך שיום הייתי גם, לא הייתי חזן, אבל אמרתי את ההלכה היומית הבוקר. שחרית של שש וחצי. זה לא קשור נשמה, זה יש לי יראת שמיים. בגלל זה אני קם. הבנת? אני קם כי יש לי יראת שמיים, זה הכל. הבנו? כן, בבקשה, בלי כבוד. אתה נשמה בגוף מוסר אדם, לא מלאך, נשמה בגוף מוסר אדם. בדיוק, פשוט ככה. יהודי פשוט זה אני, אתה לא צריך להגיד גם כבוד ולא ערב, תקרא לי אדיר, זה מתאים בדיוק. אדיר במרום. שלב הבא. הבנתם את התשובה? אז מרן החידה עליו השלום אמר את המשפט, ומי שאינו מאבד הזמן יש עת לכל. אם אדם רוצה, אחים יקרים, הילדים בבית, הנשמות בבית, שנכניס לראש היטב, מה אפשר לעשות איתם? הייתי בערב הורים השבוע, בכיסא רחמים הרב, כיסא רחמים היה להם מסיבת סיום, לתלמוד תורה, לא לישיבה. הישיבה עוד רק יום שישי יוצאת, גם אצלנו בערים ניסי בבת ים, רק יום שישי יוצאים. טו באב, יום שישי. בתל אביב. אתה חוזר היום תל אביב? כן, אתה רוצה לבוא? לא, אני רוצה לדבר איתך פה. אין בעיה, בעזרת השם. לא, אני אקח אותך לשם. כן, אין בעיה, נשמה כבר נותרה לנו שלנו, נותרו 29 דקות, אני חייב, לא הספקתי מאומה בחבל, נשמה. חזרנו לפה. זה מרגלית. אחים יקרים. שימו לב, למחצית הראשונה, אני חותם אותה כרגע, והמחצית הראשונה מסתיימת במשפט הזה, שימו לב. אנחנו צריכים בעזרת השם יתברך, מי שרוצה שהילדים יהיו בני תורה, מי שרוצה בעזרת השם יתברך, שיהיה להם חשק לקום לשחרית, הכל מתחיל מהלילה. אם בלילה היינו חברותא איתם, אם בלילה נתת נשיקה לבן שלך, אין מה להתבייש. זה לא דור של פעם שיש דיסטנס. היום הם צריכים את זה יותר. כי הרחוב קורץ. הרחוב קורץ. ורחוב ובחור זה אותן אותיות להבדיל. חס ושלום. רחוב ובחור זה בדיוק אותן אותיות. או שהרחוב צריך להיות בבית. אם חם בבית, קר בחוץ. אם קר בבית, חם בחוץ. אם חם להם בבית, מקבלים הרבה אהבה בבית. בחוץ? מה לבד בחוץ? ביתי זה מבצרי, אמר מרן הבן איש חי, עליו השלום. ביתי מבצרי. מה? זה גמרא נשמה, לא. זה גמרא בשבת. אתה התכוונת לגמרא במסכת שבת קופיות חטא עמוד שני, וגם למסכת יומה, מסכת גיטין נון ב', וגם התכוונת למסכת יומה דף ב'. זה אמר רבי יוסי. חפץ חיים אמר את המשפט פטי, כן? לא שמעתי את זה. אחד מהצדיקים.
אמר רבי יוסף, מעולם לא קראתי לאשתי אשתי ולשורי שורי, אלא לאשתי ביתי ולשורי שדי, מסכת שבת קוף י"ח עמוד שני. ואני שמח להזמין פה את כולם, עבדכם הרב רז היקר, ביוד א' באלול, השנה הזו, יומיים לפני הבן איש חי, שזה יום הנישואין שלנו, אז עבדכם עושה סיום השס, סיום הבית יוסף, וסיום השולחן ערוך. אור החיים בעזרת השם, במגרש כדורגל בתל אביב. בסדר? אז מי שרוצה להגיע, גם הראשונים לציון מגיעים. הראשונים לציון שניהם. אז מי שפנו יבוא, סיום השס, 2,702 דפים, הרב רז. סיום השולחן ערוך, 697 סימנים, כי זה רק אור החיים. ובית יוסף, אמרתי אתמול לאבי רוזן, מלכן הרדיו, מעבירים את זה בשידור חי. כמו דיבר איתי, אמר לי, ודאי שנעביר את זה. אמר לי, זה כבוד לתורה. איזה חשיבה יפה, מה? גם יעבור בכל חי, כן, נשמע. זה יעבור בכל חי. נראה, בזאת שמגיע, יהיו פרסומות. יוד א' באלול, נשמע. שלב הבא, אחים יקרים, מחצית שנייה. אז תזכרו טיפ אחד לכיס שתשימו אותו ותשתמשו בו מהלילה. כי אנחנו סומכים על דברי מרן רבן עובדיה יוסף עליו השלום, שכתב בחזון עובדיה, אבלות כרך א', עמוד י"ט, כותב מרן רבן עובדיה עליו השלום, מותר לקרוא תהילים בלילה, מרן הרב עובדיה שלנו, הגדול מכולם. אז, ולמה אני אומר לכם את זה? קורא לכם סוד, סוד כבוס, סוד כבוס. אתמול דיבר, אתמול דיבר, כן, אתמול דיברנו עליו. מאתמול בערב עד היום בערב. יפה, טוב, לא זכינו, אין דבר. עכשיו, שימו לב לפה, אחים יקרים, שורה הבאה. תקשיבו היטב היטב. אומר מרן אחידה, וגם הרב לקט יושר, וגם הרבי מלובביץ', זכותם ירן עלינו, אמן. כל אחד ואחד מהם שיבח מאוד את מזמור קי"ט בתהילים, הרב ירוחם הגאון. שימו לב למה שאתם שומעים כרגע. אמר הרבי מלובביץ', ותדע לך, מזמור קי"ט זה המזמור שלי. כך הוא אומר על עצמו. למה? זה מזמור שכולל את הכל. יואל? דברי תורה שאנחנו לומדים הרב הזה, יואל בן משה ומרים. רב לנשמת משה ון רחל. רב לנשמת מירה מרים בת נקדם. רבקה בת ששנה. רוח השם תניחם ברן עדן. שימו לב אחים יקרים. הרבי מלובביץ' אמר על קי"ט זה המזמור שלי. שתיים, הרב לקט יושר, תלמיד תרומת הדשן. אמר גילה סוד הרב רז היקר והאהוב שלנו. אומר הרב לקט יושר, מי שקורא, שימו לב, מי שקורא את קי"ט, יפתח ליבו בתלמוד תורה. אתם יודעים איזה סוד כמוס זה? תשמע, אדיר, לא בא לי ללמוד. לא בא לי ללמוד! לא בא לי! יש תשובה למה לא בא לו. עיניים שראו דברים אחרים, אוזניים ששמעו שירים אסורים, פה שדיבר איך שרצה לדבר. אין לו תאווה לפתוח ספר, חברים. אין תאווה. אין תאווה לפתוח ספר. ואם אדם ראה שבבוקר קשה להעיר את הילדים לשחרית, צא ולמד מה היה אמש. כי בנוהג שבעולם, בדין תורה הוא, יהודי שהוא ירא שמיים, חייב לקום לשחרית בבוקר. זה בא לו לבד. אבל אם הוא לא קם, והשינה כבדה עליו, יש לזה תקדים. והתקדים זה הלילה. לכן מה ששאל היהודי הצדיק, איך קמתי הבוקר לשחרית? למה שלא אקום? אם עסקנו בתורה אתמול בלילה, למדנו בית יוסף עד שעה רבע לשלוש. מה הסיבה שלא נקום? ויש לו גם, יפה, וגם יש לו סייעתא דשמיא. יש לו גם סייעתא דשמיא. מרן הרב עובדיה הפסיד שחרית? הוא היה גדול עולם. אחים יקרים, זה לא נתפס.
זה לא נתפס, איזו עבודה, רואים פה את יביע עומר, זה לא גוגל, לא שוט בר אילן, לא, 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 בלי שקרים, ושוב ראיתי, איזה ראית? אתה לא פתח, אתה מכל את הספר, איך אתה מסוגל לכתוב, ושוב ראיתי, נשמה, איך אתה מסוגל? איך אתה מסוגל? וזה מרן הרב עובדיה, שבאמת היה גדול עולם, ונאמר עליו את הדבר הזה, כל הגדול מיצרו חברו גדול ממנו, ולא שמענו. וזה מרן הרב עובדיה, כמו שמספר עליו, שבדל החיים ארוכים, מרן הראשון לציון הרב עמר, שהיית אמור לראות אותו, ולא זכיתי, כרגע. הרב עמר אמר שכל שנה ביום הכיפורים, כבוד הרב רד, זה היקר והאהוב שלנו, היה רואה את מרן הרב עובדיה, בוכה בבידוי של הרב ניסים גאון, בביטלנו תורתך. הכי בקרים, מרן הרב עובדיה בוכה בביטלנו תורתך, לפחות אנחנו אמורים לשכב ברצפה שם ולהישאר שם עד סוף, עד סוף, עד סוף מוסף, בלי לקום מהרצפה. למה? כי אנחנו לא שומרים על הזמן, בלי להעלים, לא שומרים על הזמן. מאבדים אותו על שטויות, על שטויות, על נייס. אתה הולך למקווה, 3 דקות, כנס וצא, מה פלפולים שם, הדיבורים ומריחת הזמן? למה? איך אמר הבעל שם טוב, אני טובל בים התלמוד. הבעל שם טוב שהוא חסיד, הרב רז היקר והאהוב, חסיד שכביכול יש להם את הנטייה למגוואות. אני טובל בים התלמוד, אמר הבעל שם טוב, שלומדים נתארים, שלומדים נתארים. אבל שלא לומדים, אתה יכול להיות לבוש עם פרק עד הרצפה, ועם אמבורג, ועם עניבה שקורצת, והאדם הזה תמה לגמרי. הכל צביעות, חיצונית, הכל חיצונית. אבל השם יתברך יודע תעלומות, הכל יודע בוחן כליות ולב, זה הקדוש ברוך הוא. ולכן אל תזכרו, אל תשכחו, אייר, סיוון ותמוז. אני לא אחזור על זה פעם שנייה. אייר, סיוון ותמוז. כואב מאוד. גם תמוז? ברור. אסון מיאמי, מתי היה? בתמוז. בסיוון, קרלין. אייר, רשבי. אחד אחרי השני. אב, בני תורה מסכנים. זה פה טובה ופה וזה בבם. אלול זה חזרה בתשובה שלי ושלך ביחד. אשריך, אבל כך בחשבון את המחצית השנייה שקשורה למילה תשובה. נותרו לנו 20 דקות, ובאמת שלא הספקתי כלום, וחבל. בואו נמצא את ה-20 דקות האלה. אני חושב, מחמתם, בלמדה נקבע מחזאי. שימו לב לפה, אחים יקרים וחשובים. למה בעצם אמרתי שעבר ברדיו, שאם אני מגיע, אני רציתי קצת שנעורר את עצמנו, כבוד הרב רז היקר והאהוב, בנושא של שבת קודש. אם יש ילד ירד רוחנית, השבת מחזירה אותו. השבת מחזירה. איך יש לה כוח להחזיר? במילה תשובה זה מופיע. המילה תשובה, אותיות שבת, מה אותיות שנשארו? ו-ו-ה. חצי משם השם הקדוש ברוך הוא שם בתוך המילה תשובה. נתן שם את השבת עם חצי משם השם בפנים. ללמדנו, שבת יכולה להחזיר בתשובה, שבת יכולה לחזק, שבת יכולה לעשות שלום בית, כי שבת ראשי תיבות שלום בית תמיד. אבל במה זה תלוי הענה משבת? ההכנה שלנו, הכנה. שולחן ערוך כותב ישקים, ישקים. איצקוביץ' מפוצץ, יום שישי. מפוצץ, מפוצץ. עשית משמר, אשריך ואשר חלקך, עד רבה. עשית משמר, תפלל בנץ, תישן. למה הפוך? מה זה להתפלל ב-9, 10, 11, 12? אין לך רגש שביטלת מצווה, תעשה דאורייתא. דאורייתא, קריאת שמה של שחרית זה דאורייתא. קריאת שמה של לפני השינה זה מדי רבנן. מרן הבן ישעי עליו השלום, זכותו ירן עלינו, אמן. עשה ארבע דרגות בקריאת שמה. ארבע דרגות. הראשונה, מקום ראשון,
נתן אותה מרן החידה, מרן הבן ישעי, קריאת שמה של שחרית, שמדאורייתא. מקום שני, קריאת שמה של ערבית. מקום שלישי, אתם לא תאמינו. קריאת שמה זה קורבנות הרב ורז. איזה, לא נעים להגיד את זה בכל רם. במקום רביעי, קריאת שמה שעל המיטה. מה נמצאנו למדים? סתירת לחי לכולנו. דין קריאת שמה שעל המיטה, אחד מופיע בגברה. מסכת ברכות דף A, מסכת ברכות דף ס' עמוד שני, שולחן ערוך סימן רש למתת, בן ישעי פרשת פקודי הלכה יוד ד', כמה דיברו בשבח קריאת שמה שעל המיטה, ולא לא יאמן, הבן ישעי מדרג אותה מקום רביעי, מי זה מקום שלישי? קריאת שמה דה קורבנות, נעשה משאל עם מי זכה לקרוא את זה הבוקר? עדיף שנתפוס את הידיים שלנו למטה. לא, אין צורך לשמה. כן, אומרים פעמיים באהבה, את הפסוק הראשון. אם אדם יודע שהוא הולך לאחר, לפספס, בשבת זה מצוי בדרך כלל, שהתפילה מתאחרת, אז יאמר לפחות פרשה ראשונה. אבל אחים יקרים, אם כולנו פה, לא כולנו, אם אדם כרגע עצוב, עבודת השם רדודה. נקודה. אם היינו בשקידה, זה אחרת. זה אחרת. לא סתם הגמרא הביאה במסכת, דקה אני אגיד לכם את זה, בגלל סיום השס, אני בדרך כלל לאחרונה אומר הרבה פעמים מקורות, מסכת בבא קמא למד בית. שם הגמרא אומרת משפט מביל. אם אדם פגע בחברו, הרב רץ היקר והאהוב, פגע בחברו בערב שבת, בזמן הקניות שבת, לא, הוא פטור מלשלם. למה? רית חדשה בתהו. כמו זריזים, שבס! מרן ראש הישיבה היה אומר שאנשים שאינם שומרי שבת באמת, בחסק, שבס ראשי תיבות שירות בתי סוהר. כן, אבל עכשיו, אבל כאשר אדם, אחים יקרים, כאשר אדם יש לו יראת שמיים, אז השבת מביאה יראת שמיים, שנאמר, הוא לראה שמו, מה כותב ראשי? הוא לראה שמו במסכת תענית יוד א', כן, לראה שמו, מי זה שמו של השם לא תאמינו? שבת! כי בזוהר הקדוש, מה כתוב? הקדוש ברוך הוא נקרא שבת, הרב רז. הקדוש ברוך הוא נקרא שבת, לכן מרן הבן ישעי אומר לא לומר, לא לערער בשבת בשירותים. לא להרר, לא להרר שבת בשירותים. זה נאמר בזוהר, כן, יפה. על רשבי, מן שבת, דר רבי שמעון בר יוחאי. שבתה בגימטריה, לא תאמינו, שבתה בגימטריה רבי שמעון בר יוחאי, בדיוק. זה מופיע גם כמתוך בתוך האנציקלופדיה. יש לנו רב יותר מתוק ברשבי בעולם, יותר מתוק ברשבי, זה אהבת חיינו. רשבי, רשבי. אתם יודעים מה, אני יכול ללכת יסברו. מה זה יסברו ראשי תיבות? רבי שמעון בר יוחאי ובנו, שכאשר מתפללים לקדוש ברוך הוא, בזכות רשב"י, נושעים מיידית, מיידית, בדוק. בכל מקום, שתי הצעות מאוד חשובות. הצעה ראשונה, איזה דבר מוזר, זה הרב? קריאת שמה מקום שלישי של הקורבנות, שהיא לא כתובה בגמרא. בקריאת שמה שעל המיטה כתובה בגמרא במקום רביעי בערך. מה נענה לקדוש ברוך הוא? ברצינות, מה נענה אחרי 120? ישאל אותנו בורא עולם, אדיר תעמוד, אתה דיברת בקול חי הרבה פעמים, תענה לי בבקשה, למה לא התפללת שחרית במניין? למה התפללת מנחה, לא קראת את הקורבנות? למה שיקרת? על הכל הביאך אלוקים במשפט, על כל נעלם. זה משפט שאמר אותו שלמה המלך עליו השלום. על הכל. גם על ביטול תורה. גם על ביטול תורה. זה לא מדורג נכון. זה לא נקרא טרוניה. ברוך השם, אלא הוא בא מבקש רק את הרגיל, הוא שואל, סלע גמור, הוא שואל וגם... אבל הוא יודע את התשובה.
הוא רוצה לראות את הקדוש ברוך הוא עם הדברים ששמעתם הערב, אם בעזרת השם יעשו רושם אצלך או לא. ברור. עכשיו, שימו לב לפה, אחים יקרים. שני דברים לסיום. הזכרתי פה לפני מספר דקות את ההנהגה של קוף יוטט בתהילים. מרן ראש הישיבה, לא, זה לא מרן ראש הישיבה, סליחה. בספר של המקובל הרב דוד כהן, כאן מירושלים, תלמיד חכם, יש ספרים מאוד מאוד יפים, מאוד יפים, בקיא מאוד בקבלה. אז הרב דוד כהן, שליטה, מקסים, יהודים מקסים, ממש מאוד התחברתי אליו. אז הרב דוד כהן היקר, הוא למד בחווה דעת דרך אגב, למד בכולל חווה דעת. אז תבינו כבר שזה אדם תלמיד חכם, ברור? בהנוף, כן. אז מפה נבין שזה לא מדובר בתלמיד חכם בטל. אם הוא לומד עד 5:30 עיון בהלכה, ואחר כך עם קהל, זה תורה, תורה, תורה שמעידה. אז אומר הרב דוד כהן שליטה בספרו על תהילים, שהמילים כיסא הכבוד עולות בגימטריה 118, ואילו קופיותת 119. כן, כן, בעיה. בדיוק, אמרתי שם. כן? תודה. קוף יוטט עוברת מי? את כיסא הכבוד. זה מביא למשפט הזה. כאשר אדם קורא את קוף יוטט, זה פרק שעובר, עולה מעל כיסא הכבוד, אחים יקרים. ואם תשימו לב, בפרק הזה יש גם סודות. תרשימו לפניכם בראש סודות. סוד ראשון, אם אדם למשל, יש לו חולה בבית. יש לו חולה בבית. אומר הגאון הרב דוד כהן, שליטה, דבר סוד יפה. אני עשיתי את זה רק כשאימי, לא תקום פעמיים צרה, הייתה, זה מהנגיף. קצת לא חשה בטוב, כן. ואני מתקשר על 17 פעמים ביום, הרב רז. 17 פעמים ביום, נתקשר לאמא. 17 פעמים ביום. ולמה? אמן, איזה זכות זאת. למה? במש, הכל לאמא. כי יבוא יום ונתקשר 046971, לא יהיה מי שיענה לי. זה ייגמר. וכדי שזה לא ייגמר, תנצל. תקבל ברכות מאמא. ברכות של אמא, היא לא מסתכלת, היא נותנת את זה מכל הלב. היא לא מסתכלת איזה שטר נתת לה כדי שהיא תברך אותך. היא עושה את זה מכל הלב, ואנחנו מפסידים את זה. אמא עוברת, קשה לי לקום, מה, אני גמרתי את השס, אני אקום לאמא, עד רבה, גמרת את השס, זה הכבוד שלך לקום לה. היינו בגמרא במסכת קידושין, למד א', אמר רב יוסף, שאני שומע רק את הצעדים של אמא שלי, אמר רב יוסף, נקום מפני השכינה, אמא נקראת שכינה, אבל אדיר, היא לא מספיק. אמא נקראת שכינה. חכמי הקבלה אמרו, בערב שבת קודש, יפה, זה הבן איש חי אומר לתת נשיקה ביד לאמא, אבל מה השינוי? לאמא נותנים פה באצבעות, ולאבא פה. לא בלחי. בלחי זה לא כבוד. מה זה, בר מצווה? מה אתה נותן שיקה לאבא בלחי? לאמא פה, זה לפי הקבלה. קבלה ואני זה כמו אנגלית ואני. כמו שאנגלית אני יודע רק 18 מילים וזהו, יהיה רצון שלא נעבור את זה גם אמן. תענו אמן, חבל לאבד טעים במוח. באמת שטויות. אז כמו שאנגלית אני לא יודע כלום, ככה גם קבלה אני לא יודע כלום. כן, אבל גם אמרת שטויות על זה, אין בזה שום בעיה הלכתית. כשנגיע השמיימה, לא ניכנס לכף הקלע, בגלל שאני לא יודע אנגלית. אני מבטיח לכם. ישאלו אותי, אדיר, למה דיברת בבית כנסת? זה כן. למה הפלאפון שלך דלק באמצע התפילה? זה כן. למה באמצע הלימוד היה רטט וקמת לענות? זה כן. על שקרים יתבעו אותי בשמיים. על שקרים. והנה אחים יקרים וחשובים, אז... אתה לא מפקר, אדם מטבעו הוא לא מקרן, הוא מפקר ובגלל שהוא מפחד.
מבשר אדם. אם הוא היה מפחד דק מה שברוך הוא, הוא לא היה משקר. אז כשמרת אמיל היא קצת חלתה, לא תקום פעמיים צרה, אמן, אז ראיתי בספר של הרב דוד כהן, היקר שלנו, הוא כתב דבר מדהים, וזה בדוק! קופיותת, אני אומר לכם, איזה סודות יש בקופיותת. פעם נותנתי הרצאה בטלוויזיה, חוץ מכבוד המקום, מחילה מכבוד המקום, מחילה מכבוד המקום, רק על קופיותת. איזה סודות יש שם? איזה סודות! אדם... איך? אין לזה סוף, בדיוק. אבל הרב ישמע סוד כמוס לרפואה שהוא בדוק הרשעה. עשית את זה לימי, בדידיעבה עובדה. בירושלים אומרים עובדה, זו טעות. בדידיעבה עובדה. אז מה עשיתי לימי? קראתי את אות יוד, ידיך עשוני ביכון, ננוני, הבינני ולמדע מצוותיך. ידיך עשוני ביכון, ננוני, הבינני ולמדע מצוותיך. 21 פעמים. רק את הפסוק הזה. אחרי שעה, אחרי שעה, ימי, כמה ממש התעוררה לגמרי. לגמרי מהנגיף הנוראי. יפה. למה יקה? יהיה, מה אתה דואג להגיד את המילה? יהיה. מותר להגיד אהיה נשמה, מותר להגיד, אוי, אשכנזים לא אומרים כנראה, זה הסיבה, אנחנו ספרדים אומרים אהיה, רפאל באלף למד, צבאות, שדי, אל תפחדו לומר את זה, יש לנו מרן הרב עובדיה, מה אתם דואגים? לא, את הפסוק הזה, 21 פעמים, ידיך עשו לי ויכולנו לי, הבינינו ולמדה מסורותיך, אתם לא יודעים איזה בדוק זה, רוצים עוד סוד מהרב דוד כהן? הוא פה נמצא, למה אתם לא הולכים אליו? שתדר, איזה תלמיד, איזה מתוק, איזה ענבה, איזה עירת שמיים, מידות, מידות, מידות. פה, איפה, לא יודע, פה בירושלים. מחנה יהודה זה? אני לא יודע אפילו איזה שכונה אני נמצא פה, אפילו. כזה אמרו לי, זה בוחרים, זה אני זוכר. איזה ספר? איזה, קופי תת. לא, הרב דוד כהן חיבר ספר על שיר השירים לפי הקבלה, תהילים לפי הקבלה, יש לו, כן, יש לו דברים יפים מאוד, באמת יפים. לכו תנצלו, אני אומר לכם, יש פה, אם הוא לא היה, אם לא היה בקיא ככה בשעס ובפוסקים, לא הייתי מתלהב. אבל שאני אומר, גם זה וגם זה וגם זה, התחברתי. אני אוהב את הרבנים האלה. איש, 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 איש. איפה זה כתוב, אתה זוכר? מה? הפסוק הזה. בקהלת. בקהלת, הפסוק שהזכרת. מזה ומזה אל תנח ידיך. קהלת, זה משפט מפורסם. עכשיו עוד משפט אחד מהרב דוד כהן שכדאי לכם לשמוע אותו במתנה ממני. תזכרו, עכשיו לפחות בדקות שנותרו לנו, אז אני אנצל את הדקות. אם יהיה מאוחר, אז לגמור גם קצת, אולי אם אפשר, קצת יותר מאוחר. אין בעיה, בלי נדע. תקשר לשמחה רבה. אני אבצע את דבריך, כי קיבלתי באמת אישור לעוד 10 דקות. כולם ציפו לכבוד הרב, בדיוק כמו שכתוב בלוח שהיה, בדיוק לבוא בדיוק בשעה 8. השיעור מתחיל בדיוק, כתוב בדיוק בשעה 8. 8 שעשון חורף, מתכוונו. הלאה. בכל מקום, בכל מקום, אחים יקרים, הרעיון הוא ככה. עוד טיפ אחד מהרב דוד כהן, כדאי תזכרו את זה, אל תשכחו כי יצרה לא ייתן לכם לעשות מה שאני אומר לכם, כי זה סוד מבהיל, וכל שבוע יש לי איתו יצר רע שאני מפספס אותו. יש פסוק, תקרב רינתי לפניך אדוני, מתורתך הבינני, זה האות הראשונה של תו, תרשמו, תרשמו, חבל נשמע, תרשמו, יהיה לכם מזה טוב, תרשמו, אתם צריכים עת? הפסוק הראשון של תקרב, כן, הפסוק הראשון, תאמרו אותו לפני ברכו את השם המבורך של מוצאי שבת, יש פעמיים ברכו, להספיק להגיד אותו לפני שאומרים ברוך השם המבורך לעולם ועד. הרב דוד כהן אומר, זה עוצמתי, הוא לא מפרט למה. הוא אמר, יש לו כוח גדול, לא בר אותו שם. אם לא הייתי אגואיסט, אם הייתי אגואיסט, לא הייתי אומר לכם את זה. אבל בגלל שיש לי אהבת ישראל בברידים, אמרתי, אדיר, תן להם שיהיינו גם כן מהסוד הגדול הזה. תרשמו את זה, חבל להפסיד. פעם בראשון, פעם בשני. כן? לפני ברוך השם המבורך לעולם בעד. זה הרעיון. לא לפני ברוך השם המבורך. כשהחזן אומר ברוך השם המבורך,
אז אתה מיד תטיס, תקרב רילתי לפניך, אדוני, דברך, אז הנני, תטיס את זה, כי זה, פעם החסן אמורים את זה מהר. אנחנו הטוניסאים, למשל, כן, חוץ מגבותכם, אנחנו הטוניסאים מקפידים, לומר את ברכות השם המבורך, הראשון והאחרון של מוצאי שבת, באריכות, ברכו את השם המבורך, ברוך, חוזרים על זה. מי גילה את הסוד הזה? רבי גאון. רבי גאון! למה? זו סגולה להינצל מכל דבר רע, וסגולה להצלחה. רבי גאון! ממי למדנו את זה? ממרן האיש מצליח. הרב איש מצליח הוא לא איש של סגולות, כמו שאתם יודעים. מגדולי הפוסקים. אבל הרב גילה את זה. אם הרב גילה את זה, יש לך בזה מטרה. רשמתם הרב בסוף? כן. כן. לא, לא אמרתי התורה. תורה אני לא יודע כלום. אהבת ישראל. כן, זה כן. יש עוד דבר שגם זורם בדם, ב-DNA גילו של היהודים, מישהו יהודי אמיתי, לא רב, יהודי אמיתי, יש לו ב-DNA י-K. מה אתה אומר? אז ב-DNA זה אדוני שפתי תפתח פגי תהילתך, וגם י-K זה שילוב. הבנת לפני שאמרתי לו? DNA זה שם השם, אדנות, וגם י-K. שריך. שימו לב לפה, עוד דבר שלישי מקוף יוטט, מי שרושם מרוויח, לא כל שבוע אני מגיע לפה. הדבר השלישי שגם חזק מאוד, אחים יקרים, זה המשפט הבא, שימו לב, אם אדם השם ישמרנו, ברוגז עם מישהו, בעל ואישה לא מסתדרים, דוגמה, או למשל את הברוגז עם השכן שלך. איך פותרים את הבעיה? אני אגלה לכם כעת. אתה קורא את קוף יוטט, עוד אחת מהשם שלך, עוד אחת מהשם שלו. עוד אחת מהשם שלך, עוד אחת מהשם שלו. למשל, קוראים לו למשל יהודה וישראל. דוגמה. אז יוד של יהודה, יוד של ישראל. עוד ה' של יהודה, עוד ש' של ישראל. עוד ו' של יהודה, עוד ר' של ישראל. פתאום כעבור פעם, פעמיים ושלוש, ארבע פעמים שקוראים את זה, פתאום הוא נעשה אוהב שלך. הרב לא רושם? אתה תשכח, אבל תרשום. יפה, אתה מתכוון לומר מה שהשל"ה הקדוש אמר לומר לפני יהודה רצון מרפי, הפסוקים? מה? מה שאתה, לפני יהודה רצון. פסוק מהתורה. אה, יפה. אתה מתחיל באות הראשונה, ולמד באות האחרונה. איך? איך יהיה עם ישראל? אותו דבר, יוד של יהודה, יוד של ישראל, ה' של יהודה, שין של ישראל, ו' של יהודה, לגוון. והיא פתאום השם שלו דן ולא קוראים ישמעאל, שפער של ארבע אותיות, אז מה עושים? ד' של דן, יוד של ישמעאל, נון של דן, שין של ישמעאל, ומה נותר לי מישמעאל, עין, מם, א', למד, מה שנשאר, גומרים. הרווחתם פה טיפ מספר 3 של קוף יוטט. דבר רביעי שיש בקוף יוטט שהוא חזק מאוד, לאדם שאין לו שלום בית, אז קורא את האותיות שלום. כולנו צריכים, כולם צריכים, לא רק אתה. אתה לא... וואי, הלאה. אחים יקרים, 8 דקות נשאר לנו. בואו נטוס שנספיק את ה... כן, שלום הבית זה הדבר הרביעי שגם עוזר מאוד מקוף יוטט. דבר חמישי, אחים יקרים שיש, זה המשפט הבא. שימו לב, קוף יוטט יש לו שלושה דברים חשובים, שלושה דברים חשובים. א', זה פותח את הלב ללמוד תורה.
שתיים, מציל את האדם מנזקים. מציל את האדם מנזקים. וגימל, הפתגם הכי יפה של הרבי, מלובביץ' שאמרת בשבת, זה המזמור שלי. לכן, האדם משתדל, בעזרת השם, דווקא עכשיו בימי בין הזמנים, לגמור כל יום את קוף יוטט. בעלון בית מרן, של מרן הראשון לציון, השם ישמר ויחייהו, אז כתוב שם את המשפט הבא, קראתי תהילים יומי ונושעתי. אתם יודעים איזה משפט חזק זה? קראתי תהילים יומי ונושעתי. אם מרן ראש הישיבה הגאון, השם ישמר ויחייהו, מקפיד לקרוא תהילים יומי, וזה אדם שלא מאבד דקה, דקה הוא לא מאבד, דקה הוא לא מאבד, ואיזה בן אדם לחברו יש לו, ואיזה אהבת ישראל יש למרן, איזה אהבת ישראל, איזה גדלות בתורה שזה לא נתפס, ועם כל זה, כל יום ויום תהילים יומי, גם הרב חלפון משה הכהן, זכר צדיק לברכה, שמרן יבדל לכם טובים. מרן הרב חלפון משה הכהן היה גם מקפיד על קוף יוטט, על תהילים יומי. חברים יקרים, שש דקות לסיום, ואני חייב לסיים, בסדר? אז תשתדל שלא לעוצרני, בסדר? אני חוזר בי, אתה נחל כל הבמה. הנה, עכשיו את הבמה. היית צריך לעשות את זה לפני שעה. כן, בואו נסיים, אחים יקרים, שש דקות אחרונות, והנקודה היא ככה, שימו לב, דווקא עכשיו, אחים יקרים, שנכנסים בעזרת השם יתברך לקראת חודש אלול, אז בטרם אלול מגיע, אנחנו יודעים, כלל יפה, כמו שכבוד הרב דיבר, על ט"ו באב. אז רבותינו אומרים על ט"ו באב, נתון מאוד מעניין. ועתה ישראל, מה אדוני אלוהיך שואל מעמך, כי אם נראה את אדוני אלוהיך, נשמע בקולו דבקו. רבותינו אומרים, כמה מילה מה בגימטריה? 45. ותמיד פרשת עקב חלה בדרך כלל סמוכה לט"ו באב. תמיד זה ככה. השבת זה יוצא ויתחנן אמנם, אבל ט"ו באב עד ראש השנה, כמה ימים זה? 45 ימים. ללמדנו שב-45 ימים מה השם יתברך מבקש מאיתנו זה יראת שמיים. זה לא, להכניס בנו, אין דבר כזה, לא קוראים קורבנות בשחרית. אין דבר כזה שפרשת העקדה נמחקה. חוזרים בתשובה. חוזרים בתשובה, אחים יקרים. מרן הגאון הרב שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק וקדוש לברכה, אמר, כל מי שזהיר בקורבנות של מנחה, מובטח לו שלא ידרוש ברופאים. אתם יודעים איזו הבטחה עוצמתית של אחד מהרבנים שבאמת, שכולם אהבו אותו, מרן הרב שלמה זלמן אוירבך, איזה בנים, איזה קלות, איזה חיבור למרן הגרי של ישיב. ולכן נשים יקרות, דווקא עליכן אני פונה לעשות שעת איכות בבית. שעת איכות בבית זה תוירה, תורה בבית. עיתונים עלונים, זה איבוד. כמה נייס שמענו כולם לפני הבחירות, כמה שטויות. מה אתה אומר שכל הנבואות התפוצצו? ללמדנו אין נביא, נקודה. ולא איתנו יודע עד מה, כך אמר דוד המלך עליו השלום. נגמר הדברים האלה. כל הנבואות, לא הייתה נבואה אחת שהתקיימה, וכולנו אוהבים את גילוי העתידות. כולם דיברו שטויות והבלים. ללמדנו שלנו אין לנו אלא לשען על הקדוש ברוך הוא, מתחברים לבורא עולם. אל תפסיד את קוף יוטט, בבקשה, אל תפסיד את קוף יוטט. או זה או תהילים יומי, בבין הזמנים, זה יביא לכם מירת שמיים, זה יביא לכם חיוך בפנים, זה יגרום שהלילה כל מי שנמצא פה בעזרת השם יתברך, ישן עם קריאת שמה שעל המיטה, הלכה בשולחן ערוך, מה כבר אמרתי? אתה מצפה שיכתבו לך על הקבר, כאן פיינון, פה נטמן היהודי שהיה קורא קריאת שמע שעל המיטה, מה אתה אומר? ברצינות? למה לא תרשום שם את היהודי ששמר שבת?
זה דבר פשוט שכתוב בגמרא ברכות היי, ברכות סמך, הלכה בשולחן ערוך רש למתת. למה מצווה הזו קיבלה מסכנה זילותה? לא הצביע אותנו בשמיים על זה? ניתבע כולנו. הקדוש ברוך הוא כל האומר על הוותרן, אומרת הגמרא בבא קמא נון, כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו בני מאב, ובצוהר אומר יוותרו בני מאוהי. לכן, להתבונן רגע, במה אני לא בסדר? אני אדיר, המרוצי הפשוט, במה אני לא בסדר? אם אני דובר שקרים, בוא תתקן את עצמך, אתה בדלן, תתקן, זה לא בושה, תתקן את זה. נסעת מתל אביב עד לפה, ניצלת את הזמן או דיברת בפלאפון? אני מדבר על עצמי, כן? לא, לא עליכם. ניצלת את הזמן או דיברת בפלאפון? אני לא התאווה בשמיים על זה? על העיבוד זמן? הבאנו ספר איתי, פתחת אותו? נדבר על עצמי, כן? או שעדפת כל שנייה עוד שיחה ועוד שיחה. אז בא יצרה מצד אחרון, גמילות חסד, אדיר, גמילות חסד, אנשים צריכים לדבר. אבל מצד שני, יש פה לימוד תורה. מה כנגד מה? מה התשובה? שיש אור, תלמד. בחזור חשוך, תענה, תתלפן. זה פחד, אחים יקרים. בשמיים לא מבטרים על כלום. למה צדיקים מאוד הם פחדו? ועוד מעט שנת שמיטה. אתם יודעים שזה נדיר מאוד ששנת שמיטה חלה עם שנה מעוברת? אתם יודעים את זה? זה נדיר. תבדקו אחורנית, כמעט לא תמצאו שזה קרה. ולמה חזל עשו ששנה מעוברת לא תחול בשנת שמיטה? אתם יודעים למה? שלא לצער את בעלי האדמות, שלא יהיה להם עוד חודש מסכנים שהם לא יעבדו. תשפ"ב בית שנת שמיטה היא שנה מעוברת, אחים יקרים. ואתם יודעים מה זה מעוברת, מלשון מה? עברה וזעם השם ישמרנו. חכמי הקבלה לא מסמפתים את שנה מעוברת, בכלל לא מסמפתים אותה. שנה מעוברת היא, יש פחד. ולכן אחים יקרים, דווקא ב-60 שניות שנותרו לנו, בעזרת השם יתברך, לקחת את הקבלה הזאת, לקחת את הקבלה בשבת, בעזרת השם יתברך, עושים מפגן בבית, לפני ברכת המזון, תהילים של שבס, בבוקר תהילים של שבס, בשעת איכות, כי הכל תלוי, אחים יקרים, בזה, יש שעת איכות בבית, לומדים בבית, לא צריך שעתיים, חצי שעה, עם כל בני המשפחה, אתם יודעים איך זה יגבש לכם את הבית? לא יהיה חזה שלום ירידה רוחנית, האישה תתחזק בירת שמיים, הבא תתחזק בירת שמיים, אנחנו נתחזק בירת שמיים, כי רק התורה מחזקת בירת שמיים, רק התורה מחזקת. החסדים זה יפה, אבל תורה מעל הכל. זמננו תם, אחי יקרים. ירצם לפני השם יתברך. דרך אגב, שרוצה ספרים שחיברנו, יש ברכבו של רועי בן אסתר, שם ישמרו ויחיו, יהודי שבאמת עשה את כל הנסיעה הזאת מתל אביב, הספקנו גם חתונה וגם אזכרה וגם להגיע לפה. השם יתברך לזכה את אשתו, לשוב בתשובה שלמה. בעזרת השם יתברך, ואת בניו שיהיו בני תורה אמן. אז מי שרוצה את הספרים שדיברתי עליהם ברדיו, זוכרים? את השלושה ספרים הידועים, אבי הרפואות, אבי הסגולות ואבי התפילות. רגע, וספר וזקני. וזקני המפורסם. מזה קראתי בדרך. 100 בלבד, 3 ספרים, וזה אתה מקבל מתנה בעזרת השם. זה, ומי שירצה, זה נמצא למטה. אתם מכירים את זה, יש שם את השמות, תאריכי לידה, מה שדיברתי ברדיו הרבה פעמים, במקום שישלחו לכם את זה בדואר, יש לכם את זה פה למטה. חסכתם 20 שקלים דמי משלוח, אחים יקרים. זה גם מצדנו, עשינו את זה חסד, זה נמצא אצלו ברחם. הרבה תודה לרב שירח אותנו, הרב אברהם, איך השם? איך? סגי גימטריה שדאי. איפה כתוב סגי בתנ"ך, אתם יודעים? כן, קראנו את זה בספר איוב. וגם את דניאל. אז יהי רצון השם יתברך שזכה אתכם ברמתנו שפע ברכות ושפע הצלחות. השם יתברך זכה אתכם לנו שמחת חיים.
שם ברך זה הבטחת לבכם ולבנו בתורה ויראת שמיים. שם הבטחת לבכם ולבנו בתורה ויראת שמיים. שם הבטחת לבכם ולבנו בתורה ויראת שמיים. וזכות פרק קוף יוטט, שבלי נדר נשתדל לקרוא אותו לפחות פעם ביום, בזכות קורבנות של שחרית, קורבנות של שחרית, קדוש ברוך הוא יזכה אתכם ואותנו, שנזכה להקריב את הקורבנות בביאת משיח צדקנו בקרוב, וכן יהי רצון ונאמר אמן.